איך אתה מצליח לשלב את הלימודים מאורח חיים החרדי? ספר לנו על האווירה במכללה. כאדם חרדי, שמצד אחד לא רוצה לוותר על אורח חיים החרדי שלו והדתי, ועל המקצועיות שקיימת, כאן במכללה אני יכול להגיד שהדבר הזה משתלב מעולה. גם מצד אחד המקצועיות, בלי לוותר על שום פרט, הכל בצורה מאוד מסודרת, כל מה שצריך ללמוד, אבל מצד שני דואגים כל החגים, כל הדברים שקשורים לדת, לאורח חיים, דברים רגישים גם, אני יכול להגיד שזה בצורה מושלמת ביותר. מה הביא אותך לבחור דווקא באור צפת? איך אתה מרגיש עם ההחלטה הזו? כתושב צפת, מאוד שמחתי לשמוע שיש כאן מכללה בעיר שלנו שהיא מרוחקת, רחוקה מהמרכז, שהיא מקצועית וטובה ונותנת מענה. ולכן הבחירה הייתה נכונה מאוד, וגם חשוב לי להגיד, הלימודים פה הם לימודי ערב. זה אומר שביום אני יכול לשבת בכולל, אני יכול גם להתפרנס בעבודה שהיא עד אחרי הצהריים, ואז ללכת ללימודים ולא לפגוע בפרנסה שלי. הדבר הזה הוא דבר מדהים. איך נראית שגרת הלימודים שלך במכללה? ספר לנו על התמיכה שאתה מקבל מהצוות המקצועי. שגרת הלימודים במכללה זה דבר מאוד חשוב, חובה לי לציין. הלימודים פה הם מאוד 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 מסודרים. כל יום, כשאתה מגיע ללימודים אתה יודע מתי אתה הולך ללמוד, מה אתה הולך ללמוד, באיזה כיתה אתה לומד, מתי הלימודים מתחילים ומתי הם מסתיימים. יש דף מסודר שאתה מקבל ויודע, הכל מסודר לך בראש, זה דבר שהוא חובה בלימודים מקצועיים. בצוות המקצועי שתומך, אני יכול להגיד, מהיום הראשון שבאתי פה למכללה, עוד אפילו לפני, היה פה מעטפת מלאה, שיעורי עזר, עזרה, מורים, עזרה במבחנים, הכל, כל טיפול, כל פנייה מקבלת מענה במיידי, מספרי טלפון אישיים של המנהלים, של הראשי מגמות, זה משהו שלא קיים במקום אחר, זה עצמו דבר מדהים שרק בשביל זה שווה להיכנס.